היה לי חבר, הוא היה לי כמו אח. דיברנו על הכל, על החיים, על האהבה. דיברנו על הצבא, לאן הוא ממשיך משם, מה הוא רוצה להיות, ואיך ייראה העתיד מכאן. היו לנו חלומות, היו לנו תוכניות, אבל החיים כמו החיים, הכל יכול להשתנות. אתה לא יודע מה יכול לקרות. יום אחד אתה חולם, יום אחר אתה נלחם, ולפעמים מי שהיה לצדך פתאום נמצא במקום אחר מכולם. החיים לא צפויים, הכל יכול להשתנות, שום דבר לא בטוח, מי יודע מה יכול לקרות. היום אנחנו כאן, מחר מי יודע לאן. תוכניות השתנו, השנים חלפו, כל אחד הלך לדרכו. הוא ניסה לשכנע אותי שאלך איתו, אבל משהו בלב הרגיש שזה לא נכון. הוא רצה להסתובב עם הבחורים הטובים, הוא רצה כסף קל, רצה חיים של כבוד, רצה להיות בין האנשים שמוכרים בכל מקום. הוא רצה להיות מלך, רק בלבני צלקת, לראות באקדחים, להסניף חומרים אסורים, ללבוש מותגים יקרים, להיות מוקף בנשים, לצאת למועדונים, לפתוח שולחנו ולהזמין את כל החברים. החיים לא צפויים, הכל יכול להשתנות, שום דבר לא בטוח, מי יודע מה יכול לקרות. היום אנחנו כאן, מחר מי יודע לאן. הגיעו בשורות לא טובות, בחובות נשמעו יריות, משתי קבוצות יריבות, שני פצועים והרוג אחד. הדלקתי טלוויזיה לראות חדשות, ולא האמנתי למראה עיניי כשראיתי את השם על המסך. זה לא יכול להיות, זה חבר שלי, זה חבר שלי. החיים לא צפויים, הכל יכול להשתנות, שום דבר לא בטוח, מי יודע מה יכול לקרות. היום אנחנו